ברוכיאן, בן שושן רוצה את הכדור הזה בתוך הרחבה. הנה זה מגיע לבן שושן, אייבינדה! איזה יופי של גול! 1-0, ביתר ירושלים, ויובל נעים כבר חוגג עם הקהל הביתרי! אבל במקרה הזה מסכנים האוהדים של ביתר בתקופה הזאת. עכשיו הם יכולים לתק... עכשיו יש הזדמנות, ועכשיו ההזדמנות מנוצלת! 1-1 באקו, דן אייבנדר חוגג! מאבק מיקום, נותן את הכדור מצוין לסטיבן כהן, שלושה של ביתר ירושלים עד שלושה של מכבי פתח תקווה. עכשיו, בן שושן נמצא במקום, האם הוא יכול גם ליישר כדור נכון? הולך לצד הרחוק, אל איינבינדה, וזה נכנס! איינבינדה מחזיר בגדול על ההחלטה להרכיב אותו בהרכב הפותח. נבדל? לא, אין נבדל. הכדור הזה מגיע לערן לוי. מצב טוב לחפש מישהו פנוי, לוי מחפש בעיטה לשער. מנסה! והנה הכדור בפנים! ו2-1. חוצת בעיטה, והיא נותנת לערן לוי להשתולל פה בצד ימין. אין לו בעיה לשלוח את הכדור פנימה, ועכשיו 2-1. נסעת כדור פנימה לתוך הרחבה, אחמד עבד מקדים את תינוק בה. אבד מוציא כדור לאייבינדר, וזה 1-0! דן אייבינדר בדקה 20. אחמד אבד קיבל כדור מצוין, עבר את העינוק בחיקה, המתין, ראה את דן אייבינדר מצטרף מאחור. אייבינדר כובש 1-0 לקריית שמונה. אייבינדר מכין את הכדור. רץ, בועט! 2-0! איכשהו הכדור הזה נכנס! אבל את אייבינדר ואת קריית שמונה זה ממש ממש לא מעניין. את הכדור עכשיו לאחמד עבד. מוצא מצוין את אייבינדר, וזה 1-0 לקריית שמונה. היא עוד מתפרצת של קריית שמונה, 3-2, איך הפעם יסיימו את זה השחקנים של ברק בחר. אייבינדר מנסה כדור מטורקם! והוא כובש שער נדיר! 3-0, ובשביל גולים כאלה, שווה. 3-2.